גולד סונגס, שיר בהזמנה. שבעים וחמש שנים פה חוגגים לפאבל פאבל בהן הקוביות שהוא הטיל היו רק דאבל עם אהבה גדולה של סבתא פרידה לצידו כבר ממבט ראשון התאהבו זאת לדידו כל החיים עבר קשה מאוד ברפואה וכל מטופלה הם מוכירים לו רק תודה כי דוקטור שכמוהו לא פוגשים בכל פינה אדם עם אוסף של בובות ודיאגנוזה מעולה נדיב עקשן מצחיק תמיד את כולם בבדיחות וביום שבת בצהר תחביבה לטוס לחול ולשחק ברידג' וים הוא המפלט מהסגרים כך הוא יעיד קראטה כדורגל כדורסל של הנכדים תמיד הוא יהיה עודד במשחקים אז נאחל לו עוד שנים רבות של תחביבה פאבל היקר, איזה כיף שחוגגים, שרק נחגוג כל החיים, עוד עשור ועוד עשור ביחד. אנחנו משפחה קטנטונת ומיוחדת כל כך, עם כל כך הרבה קרבה ואהבה ונתינה, ואתה בראש המשפחה. אתה מאוד יקר לנו, אתה מאוד חשוב לנו, לי, לאריק, לפלינקה ולכל הנכדים. ולכן,
כל מה שאנחנו רוצים, שתהיה בריא ותמיד קרוב אלינו, עם פרידה, אשתך המהממת, האישה הראשית של הבית. אוהבים אותך המון המון המון, ושרק יהיו שמחות, אמן. לסבא פבליק, אוהבים אותך, מזל טוב. תעשה הכל בדרך שלך. ותהיה הרבה בים. והרבה בריאות, אוהבים אותך. ביי. אבא, מזל טוב. אני אוהב אותך, מחבק אותך. מאחל לך המון נחת מהילדים, מהנכדים, הרבה ים, עם סבתא ולבד. והכי חשוב, תהיה בריא. אתה בלב שלנו. אבא יקר, מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, שתוכל ליהנות מהנכדים היפים והחמודים שלך, שתוכל להמשיך לשחק כל שבוע כמה פעמים שתרצה ברידג' ולנצח ולהיות במקומות הראשונים, שסוף סוף תיסעו לחול ויהיה לכם כיף, ואם לא, אז תמיד לבוא לים היפה הזה, שיעשה לך טוב ויעשה לך נחת. אוהב אותך מאוד, ומאחל לך הכי טוב בעולם, ורק שמחה ואושר. רדנוי שלנו, המון המון מזל טוב. 75, זה עוד נקודה בדרך שלך, עוד משהו מיוחד שמתווסף לכל האירועים היפים והטובים והגדולים שיש בחיים. אני מאחל ממני, מהנכד הבכור שלך, ומכל הנכדים, שתמשיך להיות כמו שאתה, שמח, עוזר לכולם, אוהב, אהוב. אנחנו אוהבים אותך המון המון, כיף לנו איתך בכל דבר, שתמשיך להיות כזה, לא רק סבא, גם חבר, שתמיד אפשר לדבר איתו, להתייעץ איתו, שאתה מגיע לכל הדברים. אנחנו אוהבים אותך המון המון, ומאחלים לך קודם כל הרבה בריאות, כדי שתמשיך להיות איתנו בכל האירועים, בכל הדברים, שתזכה לעוד הרבה דברים מיוחדים בדרך, כמו שהיה עד עכשיו, ושתהיה מאושר. אנחנו אוהבים אותך המון המון. נשיקות. פבליק היקר, המון מזל טוב, והכי חשוב ולפני הכל, קודם כל, המון בריאות. אני אוהב אותך מאוד, ומאחל לך להמשיך לחגוג איתנו עם הנכדים ועם כל המשפחה ימי הולדת. לא משנה אם בחול או בארץ, העיקר שתמיד נהיה ביחד. מאחל לך להמשיך לפגוע בבריז כמו שאתה יודע לעשות, וליהנות מהחיים כמו שאתה יודע, ללכת לים עם כמה שפחות כאבי ראש מהמטופלים. אתה כבר בגיל שאתה יכול לנוח. אני אוהב אותך המון, ושומר עליך מרחוק. אוהב אותך.